this is something that we have never seen before. אני גם חושב שהמחשבות והרעיונות שאפשר להמשיך ולהחזיק תחת כיבוש, זה תחת כיבוש, אז אפשר לא לאהוב, לאהוב את המילה, אבל מה שקורה זה תחת כיבוש. להחזיק 3.5 מיליון פלסטינים תחת כיבוש, לפי דעתי זה דבר גרוע, זה לא יכול להימשך ללא סוף. אתם רוצים להישאר תמיד בג'נין, בשכם, ברמאללה, בבית לחם, תמיד. The man who is the symbol of settling the Palestinian territories with Israelis says the occupation has to end.